בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. היום נלך לדלטת הדנובה, המקום שבו נהר הדנובה מסיים את מסעו הארוך מהמעיין שבהרי היער השחור בגרמניה. נוצרה כאן רשת של תעלות, אגמים, איים מחוסי קני סוף, יערות וחוליות המשתרעים כיום על פני שטח של יותר מ-5,000 קילומטרים רבועים. מלבד נוף נפלא וכניסה לעולם עתיק המיוצג באמצעות כפרי הדנובה, דלטת הדנובה מציעה אפשרויות פנאי רבות. העיר טולשה היא שער הכניסה לדלטת הדנובה, מספר דומיטרו מרג'אני, סגן יושב ראש המועצה המחוזית טולשה. טיול למרגלות מבצר אגיסוס העתיק, שהוא שמה העתיק של העיר טולשה, צריך להתחיל בקולניקול הורה, שבו אנדרטת העצמאות מזכירה לכולם על דוברוג'ה הרומנית, על ייחודם של הרומנים בחלק זה של הארץ. זוהי אנדרטה המוקדשת לגיבורי מלחמת העצמאות מ-1877 עד 1878. מכאן, מלמעלה, תוכלו להתבונן על העיר כולה, עיר שיבת הגבעות, מראה יוצא מן הכלל וזיכרון בלתי נשכח עבור כל תייר או תושב. אל תחמיצו את מבצר אגיסוס העתיק שבסביבתו הקרובה, וגם לא את מוזיאון ההיסטוריה והארכיאולוגיה, שבו תגליות ארכיאולוגיות בנות מאות שנים חושפות סיפור יפה על אזור זה של צפון דוברוג'ה. אם תתחילו בהליכה מרחוב גלוריה אל המרכז העתיק של העיר טולשה, תוכלו להתרשם ממבני מורשת בעלי יופי יוצא מן הכלל. חלקם עברו עבודות שיפוץ על ידי המועצה המחוזית טולשה בעזרת קרנות מימון חוץ, תוך שמירה על מראה עתיק. המרכז הארצי למידע וקידום תיירותי ממוקם בתוך תכשיט אדריכלי אמיתי, שנמצא גם הוא ברחוב גלוריה ושופץ לפני 10 שנים גם באמצעות קרנות מימון אירופיות. כאן תמצאו חומר פרסומי בשפות הבינלאומיות העיקריות, אך גם בשפות נדירות יותר, כמו סינית. נמשיך במסענו יחד עם דומיטרו מרג'אני, סגן יושב ראש המועצה המחוזית טולשה. אורצ'ה טוריסט רבי סיום פרסקה לאקווריום, אורצ'ה טרומוזיאל. כל תייר פשוט חייב לעצור באקווריום או במוזיאון דלטת הדנובה, מוזיאון שמושך בכל שנה כמות שיא של תיירים זרים וילדים. כדאי לא לפספס גם את מוזיאון האומנות, שמוקם במבנה סמלי לפני 10 שנים בארמון הפשה לשעבר, בהתחשב בכך שדוברוג'ה הייתה במשך שנים רבות פשלוק טורקי. בלכתכם הלאה לכיוון מרכז העיר, תוכלו לעבור בסמוך לטיילת של טולשה, שבה יתחילו בעבודות שיפוץ השנה. רצוי לעבור גם בכיכר הטריקולור, שבה יושב על כס מלכותו פסלו המרשים של מירצ'ה הזקן, אך גם בבית אברמידה, אחוזה ישנה שקמה לתחייה בעזרתה של המועצה המחוזית טולשה וששופצה גם היא בקרנות מימון אירופיות. מהטיילת הזו שעל שפת הנהר תוכלו לעלות לסיפונה של סירת מנוע, ולפתע יפתח בפניכם עולם חדש. תוכלו להיכנס אל תוך סיפור על הישן ועל החדש, על האנשים ועל הסביבה. דומיטרו מרג'אני, סגן יושב ראש המועצה המחוזית טולשה. וספינס אוסיס פדרום דה קולוני דה פליקן דה וולטור קודלפ שבסינטרה אנטרולום. ילוו אתכם בדרככם מושבות של סקנאים, של היתמים לבני זנב, ותיכנסו לעולם שבו אפשר לראות אלפי מינים של צמחים ושל בעלי חיים. לאחרונה ביקרה אצלנו בדלטת הדנובה מושבה של ציפורי פלמינגו. בין אם תלונו ביישוב מליוק, קרישן, צ'אה רוסטי או סולינה, הנקודה המזרחית ביותר באירופה, כל טיול שתעשו בדלטה יגיד לכם כל מה שתרצו לדעת על האנשים שחיים שם. רובם מתפרנסים מדייג ותוכלו לטעום מהמאכלים המסורתיים. לא רוצה לקלקל לתיירים את ההפתעה, אבל כאן נמצאו אפילו קינוח מדגים שהכינו הטבחיות שלנו. על גורה פורטיצי אומרים שהוא האזור שבו הים השחור והדלטה נפגשים כדי ליצור את החופשה המושלמת. אכן זהו היחיד. דומיטרו מרג'אני, סגן יושב ראש המועצה המחוזית טולשה.
aceea senzație o puteți trăi la parasul, din acolo unde Dunărea întâlnește Marea Neagră la gura. תוכלו לחוות את אותה ההרגשה גם בבר הסולינה, איפה שהדנובה פוגשת בים השחור בשפך הנהר, ואפשר לראות היכן מסתיימת הדנובה והיכן מתחיל הים. בנוסף, אל תחמיצו את יער לטר, אחד היערות הטבעיים הנפלאים ביותר בדלתת הדנובה ובאירופה, עם הדיונות של עומר, עץ האלון הזקן ביותר, ועם סוסי הפרא המפורסמים. דומיטרו מרג'אני, סגן יושב ראש המועצה המחוזית טולצ'ה, מספר שצפיפות האוכלוסין הנמוכה במחוז טולצ'ה והצעדים שננקטו על ידי השלטונות הביאו לשיעור הנמוך ביותר של הידבקות בקוביד-19 ברומניה. קטלין ציבוליאק, נשיא התאגדות יעדי התיירות של דלתת הדנובה, מחזק את הרעיון ודגש על דאגתם של המעורבים בתיירות. אופרטורים דלתה פרופון טוריסטילור, נוי פורמה לטוריסט, נוק אצ'סטה נאסי אקזיסטה שניים דאר. מפעילי התיירות בדלתא מתמקדים בסוגי תיירות מסוימים, שייט בקייק ובקנו. באגם ריאזם יש לנו סירות פדלים המאפשרות ביקור באגם. אנו מנסים לפתח גם תיירות אופניים בתקופה הזו. אנו לוקחים בחשבון את תקנות הריחוק הפיזי שאליהן מתווספת הייחודיות של הדלתא. בנוסף, בכל יחידות האירוח דאגו לפינות אוכל באוויר הפתוח. מה יכול להיות יפה יותר מאשר לאכול באוויר הפתוח? כל מי שרוצה חופשה בטוחה מבחינת עברועתית, ימצא בדלתת הדנובה כל מה שאמור ליצור חופשה שקטה ובטוחה. במחוז טולצ'ה קיים מספר מקרי ה-COVID-19 הקטן ביותר. באופן זה, שוב, דלתת הדנובה היא בין יעדי הנופש הבטוחים ברומניה. קטלין ציבוליאק, נשיא התאגדות יעדי התיירות של דלתת הדנובה, ממליץ לבקר במבצרים העתיקים של דוברוג'ה, שמספרם אינו קטן והם ממש מוזיאונים באוויר הפתוח, שבהם תוכלו לבקר בכל עת ואשר מאפשרים תיירות תרבות ברמה גבוהה.